בוא נדבר על ה-DPT. את והיא התפרסמתן יחד, פחות או יותר, ונעשו לא מעט השוואות ביניכן בתחילת הדרך. כשהתחילה הפרשה לכאורה עם אביה של עדי לפני פרסום שמו, התיאור בתקשורת היה כאבא שמנהל את הקריירה של הכוכבת הצעירה. כשנחשפת לזה לראשונה, ידעת ישר במי מדובר? ששמעתי על זה גם, קודם כל, בהתחלה לא פרסמו את השם, אז הרבה חשבו שזה אבא שלי, והוא גם עבר ככה ימים לא פשוטים. מה הרגשת ששמעת את זה? לא ידעתי מי זה, כי לא פרסמו את זה, ולא... הייתי בדיוק באותה תקופה גם בתאילנד, אז הגיע אליי קצת בדילי. כאילו, מה אני יכולה להגיד? אני לא יכולה לתאר מה עובר עליה, מה היא מרגישה, וזה משהו שהוא קשה מאוד. את כוכבת שמנוהלת פחות או יותר על ידי אבא שלה. אבא שלך הוא סוג של מצווה הדרך, נכון. אפשר לומר. מה הרגש כלפי הקולגה שלך, כלפי עדי, שברגע אחד התמוטט עולמה בגלל האדם הכי קרוב אליה, שהיה אמור להגן ולשמור עליה? זה מאוד מאוד קשה. אני לא הייתי רוצה לרגע לחשוב מה היה, אם זה היה קורה לי. זה לא פשוט. יצא לכן לדבר אחרי הפרשה? האמת שלא. ואם יצא לנו, אני, אתה יודע, הכי רוצה לשמוע מה שלומה, וזה, תשמע, זה מאוד קשה. מה היית אומרת לה? שתהיה חזקה.